היה פה סרטון, אני וחבר שלי לבלוב הולכים לעשות מיינינג בשרת של שור. אבל לפני שמתחילים, אל תשכחו לשים סאב ולייק, וגם לעשות סאב ולייק לשקלה. רגע, אני רוצה לתת מטרת לייקים. מה מטרת לייקים? 20. בואו נתחיל. הולכים למיינינג, בואו נעלה. יש פה מערה ענקית. איזה מערה ענקי. עורך, שים מוזיקת רקע בזמן שאנחנו מוצאים דברים. כן, אני חייב... שכחתי שאני קונה סטייקים. אני צריך לקנות סטייקים. הוא בא אליך. יופי. מצאתי דיימונדס. קריפר פוצץ ובגלל זה מצאתי דיימונדס. נייס. Where is the diamond? לא יודע, לקחתי. דיימנד. הנה, הצלחתי. יש לי 10 דיימנדס. הנה, צ'פלייט. Let's go. גאי. תקשיבו, אנחנו אובססיביים לפמילי גאי, זה יהיה כל כך הרבה קטעים של פמילי גאי, אז בהצלחה לנו. ברא, למה יש כאן מישהו שמת, קוראים לו אפסטין וורייר? What the hell? וואטה. אתה יודע מה לשים בזה של האפסטין? שים תמונה של אפסטין. לא. יש מה? דקות האוכל שלי מגיע. מה הבנת? לא יודע, סושי איך קוראים לזה בשר? בתיאבון. אנחנו ממשיכים עם המיינינג, חברים יפים שלי. כן. אחי. סליחה. אני רואה למה התכוונת לאפשטיין. אני רואה למה אמרת את אפשטיין. התכוונתי בריז. אל תשאל למה אני קורא לצופים שלי בריז. הם דובים? לא, בריז! כן, כאילו, ברי, כן, אבל זה נשמע כשהם דובים. אז מה קורה דובים שלי? בא לך להטריד אנשים בספאון, יש שם voice chat. רגע, חברים להטריד אותם רוצים- עם הקול הזה שלי. מה קורה? חברים, אנחנו עושים הפסקה מהמיינינג והולכים להפיל אנשים מהספאון. אוקיי, אתה מוכן? כן, יאללה, אני הולכת. לספאון. לספאון, יאללה. מה קורה חברים? היום אתם בסרטון המטורף שלי. אנשים יפים. אוי, רגע. what the fuck אחי. בעצם מישהו רוצה שאני חג אערוך לו, שמח אז שיהיה אולי לה. עוד מעט. חג פסח שמח. שמח. פסח שמח. מה זה? שווה מרק? מה קורה חברים? שור. תשתגר אליי. שור. דקה. שור. בוא, תשתגר אליי. דקה אני בא. הלו? שלום. מגניב. מה קורה נשמה? אתה לא עושה את זה טוב. איז, family guy. אתם יכולים לשים סאב לי אחי? קוראים לי יונתן הגבר. לי קוראים יונתן החמוץ. לא, לך קוראים לי יונתן. יונתן החציל. היי! אני לא חצי. אתה אני הולך להפסיק את ההקלטה. למה אף אחד לא על בן אדם. פוסטט? כי הם מטומטמים. הנה שור אותי חכה, אני מצחיק. יאללה, נו, שו, אתה מטומטם. אתה אוטיסט. אתה שור ואתה פיסט. מה אתה אומר? אתה שוטיסט. הלו? מה קורה? אני אוהב אתכם, זה גברברים. אני בבי בטנקן, כולנו בבי בטנקן. א' ארנונה בזה, ג' חשבון גז גדול. מה זה דלת? זהו דלת שגומר לנו הכל. די, מי יצא ואיך מעדת? איך מעדת? גוסט. יש לי סקרים של הגוסט. מגניב. יש לי בני כמה סקרים של אתם? הגוסט. אני בן 4. אז יש לה, זה עם תארגן לי עם לוט כזה. טוב. אבל אין לי יש לי כסף. בארמור מחושב. ברי בוא נלך, הם לא מגניבים. היי חברים, זה העורך של ברי לבלוב, זה שהיה איתו בסרטון. אני צריך לצלם משום מה סגיר לפתיח, אז תרשמו לערוץ ושימו לייק, ויאללה ביי.